חוזרים בשנייה אחת לאחדות, על ידי שמנסים להתבונן על המהות של הדבר, על ידי ששואלים, רגע, זה באמת משנה? מה האמת? זה באמת נפרד? או שזה באמת אחד? זה באמת חשוב? או זה באמת לא חשוב? עכשיו, ברור שזה חשוב, כי אני רוצה ככה וככה. כן, אבל למה זה חשוב? למה חשוב לך לראות טוב? כי את רוצה שיאהבו אותך. אבל אם אני רוצה שיאהבו אותי, זה בכלל צריך לבוא מתוכי. אז אם זה צריך לבוא מתוכי, אז ממילא זה לא משנה איך אני נראית. זאת אומרת, רגע, זאת אומרת שתהליך של התבוננות החזיר אותנו לתוך האחדות. עכשיו, הדבר הזה נכון לגבי כל הדברים הנפרדים בעולם, לגבי כל רצון ורצון. נגיד שאתה רוצה ככה או ככה, אם אתה תשאל את עצמך מספיק פעמים, למה אני רוצה את הרצון הזה, הרצון הזה ייעלם. כל הרצון, לא משנה מה. אפילו הרצון לחיות. אפילו הרצון לחיות, שבן אדם עכשיו מת מפחד שהוא הולך למות, למה הוא מת מפחד שהוא הולך למות? כי הוא מאוד רוצה לחיות. ולמה אתה רוצה לחיות? כי אמרו לך שצריך לרצות לחיות. שאלו אותך, אתה שאלת מה עושים פה בכדור הארץ, אמרו לך מנסים לשרוד, שאלת למה, אמרו לך כדי לחיות. אז הבנת, אם כולם עובדים כל כך קשה כדי לחיות, כנראה שלחיות זה מאוד חשוב. אבל מצד האמת, אם היו אומרים לך, מה מנסים לעשות פה? למות. נניח שאנשים פה היה להם 10 נשמות, שהם כל היום מנסים להתאבד ולא מצליחים. אז היית בא לכדור הארץ, אתה שואל מה עושים? אומרים לך מנסים למות ולא מצליחים, מנסים למות. אז אם אומרים לך שרוצים להרוג אותך, היית אומר, וואלה, איזה כיף, הולכים להרוג אותי, אני עכשיו אצליח, למות. זאת אומרת, הכניסו לך לראש שצריך לחיות, אז זה גרם לך, שתלו לך לתת-הכרה שאתה צריך לחיות, אז עכשיו אתה לחוץ, אולי אני אמות. אבל אם אתה תשאל את עצמך מספיק פעמים, רגע, אבל למה אני רוצה לחיות? מאיזה סיבה? אבל מאיפה בכלל בא הרצון הזה? רגע, למה? אבל זה באמת משנה? אתה בסוף תחווה את האחדות. עכשיו, הדבר, נניח יש שני דברים שתמיד אנשים מתלבטים מה יותר גרוע, לסבול או למות. אבל בוא נניח שאחד מהדברים, מאחד משני הדברים הכי גרועים זה למות. עכשיו, הדבר הכי גרוע, בוא נניח שצריך לדעים שחשב שהוא הכי גרוע, הכי גרוע זה למות. אבל גם הרצון הכי חזק של האדם לחיות, אפשר לפרק אותו על ידי השאלה למה אני רוצה לחיות. כי אם אתה תשאל למה ולמה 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 ולמה, אתה תגיע למקום שזה לא משנה לך חי ומת, ואז אתה לא תתאבד דרך אגב. כי אם זה לא משנה לך, זה לא משנה לך. הרעיון היה שאתה לא תאחז גם למות, בן אדם שרוצה להתאבד נגיד. אוקיי, למה אתה רוצה להתאבד? כי אני רוצה כמה ולמה. אוקיי, למה? כי אתה חושב שאם תתאבד תרגיש יותר טוב. בתכלס, למה אתה רוצה להתאבד? כי אתה חושב שזה יותר טוב מאשר אם תחיה. עכשיו, אם תשאל את עצמך טוב, ולמה אני רוצה להרגיש טוב? כי אני רוצה, כי אני מרגיש רע נניח. אוקיי, ולמה אתה מרגיש רע? כי אני רוצה ככה וככה, ולמה אתה רוצה ככה וככה? בסופו של דבר אתה תחווה שהכל אחד, ואם הכל אחד אז זה טוב לחיות, וזה טוב למות, אבל אתה לא נלחץ לא מפה ולא משם. מה שעכשיו נתתי דוגמה, זה בעצם לקחנו נפרדות מסוימת, וזה נכון לכל התלבטות. לדוגמה יש לך נגיד שני שקל בכיס, שקל ושקל, ועכשיו אתה צריך לשלם שקל. אתה מתלבט במה לשלם? לא, אתה משלם. אין לזה משמעות, אתה משלם, כי זה לא משנה למה, כי זה אחד. אבל, עכשיו, כשמישהו שואל אותי נגיד מה לעשות, לעשות ככה או ככה, תבדוק אם זה משנה או לא. עכשיו, מאיפה בא הלחץ? הלחץ, אם הבן אדם היה ברור לו שהוא צריך לעשות משהו, לא היה לו שאלה. אם היה ברור לו שהוא לא צריך, לא היה לו שאלה. הצרות נוצרות כשאתה לא יודע. שם נוצרת הצרה, אתה אומר, אבל אני לא יודע, אבל מה לעשות? לעשות את זה או לא לעשות את זה? שזה ביטוי של הסבל שנוצר מהנפרדות. אתה רע לך כי אתה בדילמה, טוב או רע, טוב או רע, לשם או לשם, במקום. עכשיו, כשאני אומר למישהו, תקיף, שניהם טובים באותו מידה, אני לקחתי אותו לאין מקום. מה זה נקרא אין מקום? אין מקום זה אין הגדרה. אל תגדיר שזה טוב וזה רע, שניהם אחד. עכשיו, אתה אומר, טוב, אבל איך אני יכול להבין שאם יפטרו אותי או לא יפטרו אותי זה אחד? פשוט שתשאל את עצמך מי החליט שזה טוב וזה רע. אם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אתה תראה שזה סתם הגדרה, אין לזה משמעות. מי החליט שזה רע בכלל? אולי זה בכלל טוב. אולי בכלל תכלית החיים זה למות. למרות שדרך אגב זה גם הגיוני. למה זה הגיוני? כי בסוף מתים. אז אם כולם מתים, אולי בכלל צריך למות. אז עכשיו, אם היית מבין את הדבר הזה, לדוגמה, לא אומר שזה התכלית. התכלית החיים מצד האמת זה לחיות, והתכלית המוות זה למות. התכלית שיש פה, שאני מדבר, זה כדי לדבר, והתכלית שמבינים אותי זה כדי להבין. לא, כל דבר הוא התכלית של עצמו. שזה כבר עניין אחר. אבל בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שברגע שיש לך פחד ממשהו, זה תמיד נובע מנפרדות. כאילו כל הבלגנים בחיים של האדם נובעים מנפרדות. ואם אתה מתבונן פנימה, אז אתה חווה את האחדות. עד שבסופו של דבר, אתה חווה את זה במוחלטות. תן דוגמה, נגיד שבן אדם מתלבט טוב, איפה אני ישן? ישן פה, ישן שם. ישן פה, ישן שם, ישן פה. אוי, אבל מה זה משנה? זה אחד, זה לא משנה, אני ישן איפה שבא לי. אומרת, בעצם הוא מהנפרדות עבר לאחדות. מהמשנה הוא עבר ללא משנה. מה זה משנה? משנה זה שניים, שינוי, שניים, נפרדות, הגדרה. ברור, עכשיו אם אתה תעשה את זה, עכשיו אם אתה לא, עכשיו אני אתן את זה מאוד כיוון. אם בן אדם על שטות מוחלטת, הוא לא מבין שזה לא משנה,
הסיכוי שלו להבין ש, שהמקום ההוא והמקום ההוא נמצאים באותו מקום הוא קלוש לגמרי. כאילו, הוא יכול להבין, אבל הוא צריך להתקדם אלף שנות אור כדי להבין את זה. אבל ככל שהאדם חווה על יותר דברים שזה לא משנה, שזה לא משנה בכלל, מה זה משנה? הרי זה צריך לבוא מתוכך, זה לא משנה, זה לא משנה אם אומרים עליי, זה בטוחי, לא משנה מה קורה, זה בטוחי, לא משנה. ככל שאתה חווה יותר את הלא משנה, מה זה לא משנה? פירושו את האחדות, שזה לא שניים, זה לא בחוץ, זה לא נפרד בחוץ, זה בטוחי. אז בסופו של דבר, אתה חווה גם את הלא משנה של הטוב והרע. אתה חווה את הלא משנה של המקום, אתה חווה את הלא משנה של הזמן. מה זה נוסטלגיה נגיד? שאתה מפנטז על משהו שהיה בעבר, למה? כי אתה חושב שפעם היה יותר טוב מהיום. כי אתה מסכן, כי אתה באמת חושב שפעם היה יותר טוב מהיום. אבל אם היית בחוויה של הלא משנה, זה החיים הכי יפים בעולם. לכאורה זה חיים משעממים. אם לא שום דבר לא משנה לך, זה משעמם. אז קודם כל, בלא משנה גם לא משנה שמשעמם לך. ככה שבא זה פתוח לא. אבל העניין הוא ששני הדברים קיימים בו זמנית. זאת אומרת, זה גם קיים העולם, וכן דברים משנים ולא משנים, אבל גם קיים הלא משנה. עכשיו, שתי הפרספקטיבות קיימות בו זמנית בכל הרבדים. יש לנו אין מקום ויש מקום. יש לנו, אני רוצה לחיות ובו זמנ... ואני רוצה לחיות גם רק בצורה כזאת וכזאת, מוגדרת, ובו זמנית גם כן זה לא משנה שום דבר. שניהם קיימים בו זמנית, ואז אתה חווה את זה כמו משחק, או כמו חלום צלול, או כמו... למה? כי מה זה משחק? אני מצד אחד רוצה לנצח, אבל מצד שני זה לא משנה. בו זמנית שניהם. קודם כל, בוא, מה הובן לגבי העניין הזה? תברו איתי. אני חושבת שאני בזמן האחרון בחיים שלי, האישיים, אני חיה ככה, ויותר טוב לי. כאילו, לא כל משנה כל מיני דברים. לא משנה לי. אני מרגישה את זה שזה לא משנה לי. למשל, לקנות דירה, איפה לקנות דירה, זה לא כל משנה, זה פה, שם. למה זה לא משנה? כי טוב לך ממקום אחר. זה אותו דבר. כי זה לא תלויה בזה. מה? כי את לא תלויה בזה, זה כמו באיזה שקל לשלם, בשקל הזה או בשקל הזה. כאילו שהאושר לא תלוי בזה. האושר שלך, השמחה שלך, מה שאתה חווה, הוא לא תלוי בזה שאם תאיר את זה או את זה. אבל הגדרת את זה מאוד יפה, מה הדוגמה עם החוצות הייתה מאוד מעניינת. זה נכון לכל רובד. אתמול מישהו התייעץ איתי, יש לה התלבטות רצינית, אם עכשיו צריך לטוס לעבוד בחול, או להישאר פה בארץ לעבוד פה, והוא בלחץ רציני, מה לעשות, לעבוד שם או פה. ואז הסברתי לו שהכל אחד, ושזה לא משנה וזה וזה. זאת אומרת לי, טוב, אז לפי מה אני אחליט עכשיו? אין בעיה, זה אחד, אבל לפי מה אני אחליט עכשיו אם נטוס לחול? כן, אבל לפי מה? אז קודם כל, מצד האמת, זרוק קובייה, תעשה אינדנדינו ותבחר, זה לא משנה. אבל יש פה עניין אחר, אמרתי לו, תקשיב, אם היה ברור לך שאתה רוצה, אמרתי לו, אתה רוצה? תראו, כששום דבר לא משנה באמת, השיקול היחיד זה מה שאתה רוצה. כשהכל טוב באותו מידה, הדבר היחיד שמעניין אותך זה מה אתה רוצה. הבורא מצידו, השיקול היחיד, מערכת, הכוח היחיד שמופעל עליו זה הרצון העצמי שלו. הכוח הראשון, אין שום כוח שמופעל עליו, כי הוא יוצר את הסיבות. הדבר היחיד שמפעיל אותו זה הרצון שלו. אתה רוצה, אתה עושה, אתה לא רוצה, אתה לא עושה. אין שום חוק אחר. עכשיו, אמרתי לו, אם אתה רוצה טיסה, אם, לא, היה פה, יש משהו שצריך להתבונן. אם היה ברור לו שהוא רוצה לטוס, לא היה שאלה. אם היה ברור לו שהוא רוצה להישאר, לא הייתה שאלה. השאלה שלו כשהוא לא יודע, זאת אומרת, האדם לא יודע איך להכיל בתוכו את ההתלבטות. אם אתה בטוח שאתה צריך להישאר בזוגיות הזאת, אין לך שאלה. אם אתה בטוח שאתה צריך לעזוב או להתפטר, אין לך שאלה. השאלה היא כשאתה לא יודע אם להישאר או לא. שם אתה על הגחלים, שם אתה כאילו ממש מרגיש שמשפדים אותך. כי אתה מפה ומשם, וכן, ולא. אתה יודע ששתיהם טובים באותו מידה. עכשיו, נכון, עכשיו, אבל עדיין אתה צריך להחליט. אבל אז זה לא מלחיץ אותך שאתה לא יודע. זאת אומרת, אמרתי לו, ואם אתה לא יודע אם לטוס או לא לטוס, תן לזמן לעשות את שלו. אם אתה לא יודע, אז למה לך לטוס? בסדר, אם תקבל לך את הלטוס לטוס, לא רוצה לטוס, אל תטוס. אבל יותר חשוב מאשר לטוס או לא לטוס, זה שתבין שזה לא משנה. כשבן אדם מבקש, בן אדם גוסס, מבקש תרופה, אנחנו מצילים אותו, בוא ניתן לו תרופה. אבל זה לא ההצלה האמיתית, יותר מאשר חשוב שהוא ייקח תרופה ויחיה, יותר מזה חשוב שיבין שזה לא משנה אם הוא חייב את זה, הרבה יותר חשוב מאשר אם הוא יחיה או ימות. יחיה או ימות זה לא משנה, בכל מקרה 20 שנה מהו מת בכל מקרה, זה לא משנה, בין כך ובין כך בסוף הוא צריך למות. בסדר, הוא בכל מקרה יעזוב באמצע פרויקטים, זה לא שטוב, אז הוא יצליח עוד 10 פרויקטים לעשות, אז הוא ימות, אז יהיה פרויקטים אחרים שהוא יעשה, זה לא קריטי כל כך. השאלה, האם הוא הבין שזה לא משנה? עכשיו תקלטו משהו,
פגישה אחת עם הבחור הזה ששאל, הסורק פלט. בתוך פגישה אחת הבאת אותו למקום של, כאילו, למקום של הבורא, שעכשיו הוא יודע מה הוא רוצה? לא, הבורא לא יודע מה הוא רוצה. הבורא לא יודע מה הוא רוצה? הוא לא יכול לדעת מה הוא רוצה. כי לדעת, תביא...